Ovi, il buon interi. Adesso la Canasevi. La Castalà, ma usè. רגע, למה לא? למה לא? למה לא? לא הבנתי. למה אסור לעשות את זה? לא הבנתי. לא הבנתי? למה אסור לעשות את זה? הוא לוקח לעצמו את הכדור וחוזר. בעצם בית קול אומר כאן לצוות השופט. לא הבנתי את הסיפור עכשיו. מה הבעיה בשריקה הזאת? תגיד, דוד קמינסקי חי על זה 40 שנה. שחקן מעיף את הכדור על הלוח. בואו נראה את זה שוב, חליל קנסביץ' כאן מסתבך, רואה שאין לו למי למסור, מעיף את הכדור על הקרש, תופס ועושה סל. איפה כאן הבעיה? תקשיב, אני פעם הייתי עושה פאסט ברק, 3-2, באופן קבוע, מעיף את הכדור על הקרש. חיים שטרקמן, דוד קמינסקי, אני לא יודע אם השתנה החוק, אבל זה, לא רואה סיבה למה זה אסור. רומנו, הסימון של רומנו הוא לצעדים בכלל. לא הבנתי. רומנו כבר מזמן החלטנו שהוא שתה את החומר הטוב היום. רותם, אנחנו איתך.